אנחנו יודעים שהתורה שלנו, התורה שלנו היא לא פרימיטיבית, כמו שיש כאלה שרוצים לומר. התורה שלנו היא אקטואלית, היא רלוונטית. במיוחד היום רואים את הכל. היום רואים את הכל, יוני, איך הכל, בדיוק כמו שכתוב בספר. מה שהיה, הוא שיהיה. אנחנו רואים אדם גדול, באמת כואב, באמת עצוב. איך עושה כזאת טעות חמורה, אדם גדול. לא מדובר כאן על ילד. מדובר כאן על אדם שנב עם רוח הקודש. אתה שומע מה זה אור? רוח הקודש. כמה אתם מכירים עם רוח הקודש? עמי, כמה אתה מכיר אנשים עם רוח הקודש? חוץ ממני, כן? כמה אתם מכירים, באמת? כמה אתם מכירים? אין רוח הקודש. מי משהו? רוח הקודש עם בנה וזיתים. איפה רוח הקודש? כן, אני לא יודע, היום בדור שלנו. אתה יודע מה זה, בן אדם עם רוח הקודש? שהוא רואה, אומרים לנו חז"ל, מה קרה לקורח? קורח היה חכם גדול. קורח היה אדם גדול מאוד. היה חכם כמו שמשון. חכם גדול. ועכשיו מה קרה? מה קרה לו? פתאום לחלוק על גדול הדור? לחלוק על בורא עולם? מה קורח טען? אמר, תגיד לי, מה זה כל הג'ובים? חלוקת תפקידים? מה הולך כאן? זאת הייתה הטענה שלו. תגיד, אתה לא מתבייש, אתה לוקח את המלוכה. אחיך כהן גדול, אתה נותן לילדים פרחי כהונה, האחיין שלך אליצפן, אתה נותן לו להיות נשיא. תגיד, אתה מסתלבט? תגיד, יותר שקוף מזה? רצו לתפור לו תיק 2000. ניסו. למשה רבנו. התחילו להאשים אותו בכל מיני האשמות. מאיפה זה מגיע? אומרים לנו חז"ל, הרוח הקודש שהייתה לו, היא התעתה אותו. מה קרה? הוא ראה ברוח קודשו. תימו לב, ברוח קודשו הוא ראה שעתיד לצאת ממנו שמואל הנביא, שהיה שקול. אם אתה לוקח את שמואל הנביא ואתה שם אותו בצד אחד, במוזניים, ואתה לוקח את משה ואהרון, שם אותם בצד השני, אותו דבר. זאת אומרת, אם אתה מוריד אחד מהם, שמואל מנצח. שמואל היה שקול כמו מי? כנגד משה ואהרון, אתם מבינים? אמר קורח, אם כזה אחד עתיד לצאת ממני, אז מי אני? מי אני? וזה הבעיה של הדור. זאת הבעיה של הדור. הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אם הייתה ענבה עכשיו בכנסת, מה אתם אומרים? אם הייתה ענבה בכנסת, קודם תחשבו, ענבתנים, לא אני רוצה להיות ראש ממשלה, אתה תהיה ראש ממשלה. אני לא רוצה להיות שר החוץ. תהיה אתה בבקשה שר החוץ, אתה יותר מתאים. מבחינה אידיאולוגית אתה נראה לי יותר במקום. תראה, מבחינה, אם אנחנו מסתכלים, אתה הצטיינת בלימודים הרבה יותר ממני. אם היה דבר כזה, הייתה מציאות היום, מציאות של בחירות אחרי בחירות, בחירות אחרי בחירות. אז לא הבנתי, אז התורה שלנו היא פרימיטיבית, היא שייכת לפעם, היא לא רלוונטית, היא לא אקטואלית, או ש... רבותיי, זה היום, התורה שלנו מדברת אלינו כדי שאנחנו... אבל מה הסיפור לא פחד לדבר על משה רבנו? יופי, יוני, איזה שאלה. פרשה קודמת נגמרה במרים הנביאה. איזה שאלה. אתה דילגת פרשה. את השאלה שאתה שואל, שאל רש"י בפרשה הקודמת על המרגלים. שאל, הרשעים הללו ראו ולא לקחו מוסר. כמה מרגלים היו אנשים גדולים? היו כאלה יותר גדולים מקלה ויהושע. אנשים גדולים מאוד. ראו ולא לקחו מוסר. קורח, גם כן. אני אחדש לך חידוש. קורח ניצל את המציאות הזאת, שעם ישראל עכשיו נגזר עליהם גזרה, שמה פה במדבר הזה יפלו פגריכם. כל עם ישראל נכנסו לעצבות. היו בצער גדול. מה, אכלנו אותה, לא ניכנס לארץ. כשאדם בעצבות, הוא מסוגל לעשות את כל העבירות שבתורה. כל העבירות שבעולם. לכן, אנחנו מצווים מצווה גדולה להיות בשמחה. בכללות, אחרי כל הכללות, בתורה שהתורה מקללת את מי שחס ושלום לא שומע בקול השם, מה נאמר שם בסוף? תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל.
זאת אומרת, מה הטענה של התורה? למה יש כללות על האדם? עבד את השם. עבד את השם. תפלל שחרית, מנחה, ערבית. עבד את השם, מניח תפילין, בירך. הכל עשה. אבל לא היה שמח. עזב אותך, זו מדינה זו. זה החיים האלה בחייך. אלו חיים. זו האישה, זו אישה. כל הזמן מתלונן. כל הזמן טוען טענות. לא שמח במה שיש לו. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה. מרוב כל, יש לך כל כך הרבה, ואף על פי כן, אתה בעצם בוחר בלהסתכל ברע. יש לך כל כך הרבה טוב, ואתה בעצמך בוחר, אין לי מה לעשות, במה להתמקד? להתמקד ברע. אחת הטענות הכי קשות על האדם זה למה אתה עצוב. למה? כי העצבות מביאה את האדם לעבירות הכי קשות בתורה. כשאדם הוא בדאון, לא אכפת לו שום דבר. לא אכפת לו שום דבר. כל אלה מטורפים נכנסו נראה לי לאיזה דיקי, ואז פתאום תראה החליטו להוריד איזה... נראה לי בלנדן לפני כן היה באיזה... בעצבות, החליט להוריד שני בניינים. לא צריך להיות עצוב שהוא צריך להיות זה, משהו פנימי. הרגש חוסר סיפוק, מה איך הגעת להוריד שני בניינים? תגיד, אתה משוגע? מה חסר לך בחיים? צריך אקשן, קצת אדרנלין, קצת, אדם שהוא לא מסופק במה שיש לו, תראה אותו עושה איזה שטויות, איזה דברים, איזה אבלים. יכול להחריב את כל העולם. אותו ואת אשתו ואת הילדים, הכל הוא יחריב. למה? בגלל שהוא לא מרוצה ממה שיש לו. קורח היה לו הכל. עשיר כקורח. קורח היה מיליון, מולטי מיליונר. לא הספיק לו. הוא רצה שלטון. הוא רצה שלטון. הוא רצה להיות הראש. עד כדי כך. והוא לקח איתו 250 אנשים ענקיים, גדולים, צדיקים. איך הצליח? קורח היה פוליטיקאי, חביבי, מהשורה הראשונה. איזה לשון הייתה לו, יוני. איזה לשון. הלוואי והיינו רואים, היינו לומדים קצת. איזה לשון. איזה לשון חדה. איזה סיפורים. יום אחד הוא בא להם שם עם איזה סיפור, והתחיל לפקוט, והוא סיפר על איזו אלמנה שמסכנה, לא היה לה כלום. מה היה לה מסכנה? היה לה בסך הכל, בסך הכל הייתה לה כבשה קטנה, התחיל לספר להם סיפורים, והכבשה הזאת, משה רבנו ואהרון, איך שהיא, היה לה בהתחלה, סליחה, היה לה בהתחלה שדה. מספר ככה, קורח, מספר שהיה לה שדה. ואת השדה הזאת, איך שהיא התחילה לצאת ממנה קצת פירות, פתאום מעשר ראשון, מעשר שני, והולך ללוי, זה תרומה גדולה, לכהן, מעשר מן המעשר. מה הולך כאן? היא ראתה, אי אפשר לחיות. לקט, שכחה, פאה, מונה, הכל משה רבנו לוקח לו ולאהרון, לוי וכהן. מה קורה כאן? זאת האלמנה הזאת הבינה, קובי משדה אי אפשר להתפרנס, מכרה את השדה וקנתה כבשה. קנתה כבשה. עכשיו איך שהיא לוקחת את הכבשה הזאת, איך שהיא עושה לראשית הגז, זה לכהן. מה לכהן? דחילק. מה קרה? רק תספורת ראשונה. ראשית הגז לכהן. מה הולך כאן? אם אתה בוא נשחט את הכבשה, לפחות שיהיה לנו משהו לאכול. שוחד, אין? מה? קיבה, לחיים, זה? מה קרה פה, תגיד? מה, לכהן? מה הולך כאן? גם זה הולך לכהן. גם זה הולך לכהן. בסוף מסכנה, לא היה לה ממה לחיות. מרוב הצער שהיה לה, בכתה ובכתה, וככה נפטרה מן העולם. ככה קורח התחיל לספר לכל העם. לכל העם הוא מספר ככה. אתם יודעים שמשה רבנו בא לקורח, משה רבנו אומר לו, נשמה תורה, תרגע, אין בעיה, אתה טוען טענות יפות, בוא נחכה עד הבוקר. קורח יצא עליו, אומר לו משה רבנו, בוא נחכה קובי עד הבוקר. למה הוא לא לחכות עד הבוקר? שירגע. אמר, תנשום, תנשום. הרבה פעמים אדם פועל מפזיזות. אומר לו, נשמה תורה, בוא נשן לזה לילה. בבוקר, דבר. אתם יודעים מה תכנן משה רבנו אור החיים הקדוש כותב חידוש נפלא? עמי, תשמע איזה חידוש. גיא. אומר אור החיים הקדוש, מה רצה? מה רצה משה רבנו לעשות בלילה הזה? תראה, איזה צדיק היה משה רבנו. הוא רצה בלילה לעלות לשמיים, כי הוא יודע שהנשמה של כוח תעלה לשמיים, הוא יעלה איתו ביחד משה רבנו, יתקן את הנשמה שלו, ואז יחזיר אותו לכאן שהוא מתוקן, ולא יחנוק עליו בבוקר.
אז למה הוא לא עשה את זה בסוף? כי קורח לא הלך לישון. קורח לא הלך לישון. קורח הלך עכשיו לשכנע אנשים להיות איתו. לא היה לו זמן לישון. אין זמן לישון. צריך עכשיו לקחת לבנות עוד מנדטים, לבנות עכשיו קואליציה, רבותיי. אתם קולטים מה זה? אם היה הולך לישון, היה מרוויח. רבותיי, משה רבנו, ככה קורח שהוא הלך בלילה והוא בוכה ומספר להם סיפורים על אלמנות, וקנו, אכלו יוני, או לא אכלו את מה שאמר להם קורח? בלעו, אומר יוני. תגיד לי, איך יכול להיות דבר כזה? איך יכול להיות דבר כזה? תגידו, אתם רציניים? אתם באמת מאמינים לקורח על האלמנה והסיפורים, עם שדה, שמה שדה? אתם במדבר, איזה שדה? איזה שדה? אתם במדבר, ככה סיפר להם קורח, סיפר להם סיפור אמיתי עם השכנה שלי. אומר להם קורח, שכנה, דלת מול דלת. ככה מספר קורח. וכולם אכלו. מה אתה אומר? לא יפה. תגיד, אתם רצינים? אתם גם, אתם מאמינים לשטויות האלו? אני לא הבנתי. אם זו שכנה של קורח, המולטי מיליונר, איך היא מתה בסוף מרעב? דלת מול דלת, קרובי? אבל תראה מה זה, כשבן אדם יש לו קנאה, תאווה וכבוד, הוא לא רואה כלום. הוא לא רואה כלום. אומרים לנו חז"ל, מה זו אישה חכמה ומה זו אישה עיוולת, טיפשה. מה זו אישה חכמה? אומרים לנו חז"ל על אשתו של און בן פלט. אשתו של און בן פלט, היא אמרה לאון, כפרה עליך נשמה תורה, עזוב אותך שטויות. בכל מקרה, מה שלא יהיה, איזה מספר אתה תהיה במפלגה? 2. אתה תהיה נאמבר 2. יפה מאוד. מה שלא יהיה? מה שלא יהיה אתה תהיה, עדי, איזה מספר? 2. אז תגיד, מה יש לך עכשיו ללכת ולחלוק ולעשות בלגן? מה יש לך להיכנס לכל הדברים האלו? מילא תרוויח משהו, אני שומעת. אבל אתה תהיה 2. שתוק. או שקורח צודק, או שמשה צודק, אתה תהיה שני. סתום את הפה. אומר לאון, תקשיבי, מה אני אגיד לך? את צודקת. יש דברים בגו, אבל לא נעים. לא נעים, את יודעת, אני וקורח, היינו ביחד בעממי, אנחנו סיימנו ביחד תיכון מקיף יהוד, לא נעים, לא נעים, לא נעים. אנחנו, איך אני יכול, איזה פרצוף יש לי? איזה פרצוף יש לי עכשיו לבוא להגיד לקורח, גוד ביי, אני לא איתך. יש לי פרצוף לדבר כזה? בקיצור, קלטה אשתו שאין לי מלדבר, שהוא נעול לגמרי, אז מה עשתה? נתנה לו לשתות חלב. למה חלב מרדים? נתנה לו לשתות חלב, קובי, הוא שותה את החלב, ונרדם. היא קלטה שהוא נרדם, אמרה יופי, באור השם. בינתיים מגיעים המשלחת של קורח, הם לא פריירים, הם באים לשם, כולם צדיקים, עם תפילין, תליטות, כולם באים שם. עכשיו היא קלטה אותה, מה עשתה? פזרה את השיער שלה. בדרך כלל אישה צדיקה, אישה צנועה, הולכת עם כיסוי ראש. מה עשתה? פזרה את השיער שלה, שמה אחת רובי? הולכה ככה עם פזור. האם איך שהם קלטו אותה? היא מלא! ככה. מה זה? לא מסתכלים. שיקצה. כולם בורחים משם. ברחו. לא קראו לו. השאירו אותו שם לישון. היא בכוונה פזרה את השיער שלה כדי שמה שיחשבו שהיא לא צנועה. ומה והם ילכו? הרב יגן עליו השלום, אני זוכר שהוא שאל את השאלה הזאת, שמשמעו אותה תודה רבה. שאל, אני לא מבין מה הולך כאן. אני לא מבין. מה הבעיה? מה הבעיה? למה, איפה הוא חי? באיזה טירה? איפה הוא חי, און בן פלט? איפה הוא חי? און! צעק לו מהחלון, יוסי! און! תבוא מהר, אנחנו מרגיבה כאן כל החבר'ה, תבוא. למה הוא לא צועק לו? למה הוא לא קורא לו? וואי, תקשיבו טוב, אומרים לנו חז"ל שהחבר'ה האלה היו כל כך צדיקים שהם אמרו, אם אשתו של און בן פלט הולכת בלי כיסוי ראש בבית, מותר בבית ללכת בלי כיסוי ראש, אם היא הולכת בלי כיסוי ראש בבית, הוא לא מתאים לדרגה שלנו. אתם מבינים מה זה? איפה הם היו אוחזים? איזה אנשים גדולים? איזה צדיקים? והצדיקים האלו החליקו. והצדיקים האלה נפלו, מה אנחנו נגיד? אסף, מה אנחנו נגיד? אנחנו יכולים להגיד משהו. היום זה קורה אותו דבר, ההיסטוריה חוזרת, יפה מאוד. מה אנחנו נגיד? אנחנו צריכים לדעת לא להסתכל עליהם, לא להסתכל עליהם בממשלה, להסתכל עלינו,
עלינו כמה פעמים הקנאה והתאווה והכבוד מוצאים אותנו מהעולם. כמה פעמים אנחנו נופלים. אבל זאת, ברוך השם, זכרנו בן פלט לאישה חכמה. אישה שלא מכניסה אותו לתוך הריב. הוא אמר לך ככה? כנס בי עם אמא שלו כנס. מה קרה לך? אם אמר לך ככה? לעומת זאת אשתו של קורח רק הדליקה אותו. קורח? אתה רציני? מה קרה לך? מי זה משה רבנו? מי הוא בכלל שידבר? אתה לדעתי קודם כל אתה יותר יפה. קודם כל. אתה יותר חכם. התחילה, הדליקה אותו. הדליקה. עכשיו מה? משה רבנו אמר להם כל בני לוי להתגלח. להוריד את כל השערות של הראש. של הראש, של הזקן. הוא בא כמו ביצה. כמו הוא שהולך על הקיר, הביצה הזה, לא זוכר קוראים לו. אמתי דמתי, אתה מבין? פתאום קולטים אותו שמה. מה זה? אמתי! התחילו לקרוא לו שמה. קרח, קורח, היה קרח. איוסי, הסתלבטו עליו. בכלל נכנס ל... מה לה, ככה? עד כדי כך? ככה מסתלבטים עליי? זהו, כשאדם... זה בעיה, זה בעיה. כשאדם נכנס כבר למציאות כזאת, כשאדם נכנס כבר למציאות כזאת, שהוא כבר פגוע, אז אין עם מי לדבר. אין עם מי לדבר. אם אדם לפחות מבין את הבעיה, אז אפשר לדבר, אבל כשאדם כבר מגיע למצב שהוא מדבר כבר הוא כבר מרמה את עצמו, הוא אומר, שמע, אני עושה בשביל עם ישראל, לא בשבילי. חס ושלום, לא בשבילי. אני עושה בשבילכם. כשאדם מדבר ככה, תדעו, זהו, צריך להיזהר. בשבילי, חס ושלום. סף. הכל בשבילכם. אם אדם מדבר ככה, תיזהרו. אם תשמעו אותי אומר ככה, תיזהרו ממני. הכל, אני אומר לכם, מעכשיו, הכל בשבילי. הכל בשבילי, אני פה בשבילי. כיף לי, אני רואה את הפרצופים שלכם. נראה לכם שאם לא היה כיף לי, הייתי מגיע. אני עד כדי כך נחמד. מה פתאום? מה פתאום שהייתי מגיע? מה משעמם לי בחיים? כיף לי לראות את רובי שם יושב, ככה, בפינה. כיף לי לראות את שימשון בו מחייך. קומי. אתם חושבים, אני בא לפה, כי כיף לי, כיף לי להגיע לכאן, למקום הקדוש הזה. בשבילכם אני מגיע, נוכל, שודד. בשבילכם אתה מגיע. בשבילנו אתה מגיע, בשבילנו אתה מגיע. אז בשבילנו, אז תוותר, קצת נראה אותך מוותר. איזה בשבילנו, איזה בשבילכם. אדם צריך להכיר את עצמו, כשאדם מגיע למצב שהוא כבר משקר את עצמו, אדם כבר נהיה שקרן, כבר משקר את עצמו, זה בעיה הכי קשה שיש. אתם יודעים למה? הרב הגן עליו השלום היה אומר, הרבה חילונים החזרתי בתשובה, אבל דתיים לא הצלחתי. דתיים לא הצלחתי להחזיר בתשובה. שמעתם? דתיים לא הצלחתי להחזיר בתשובה. למה? למה לא? מה יש בדתי? דתי זה נשמע יותר טוב אפילו. למה חילוני הצלחת ודתי לא הצלחת? לך תחזיר בתשובה אחד שהוא מרגיש שהוא בסדר. דתי זה לא יהיה חייב להיות אחד, כן, ש... דתי זה מספיק שהוא מניח תפילין בבוקר והוא מרגיש, מה אתה רוצה? הנחתי תפילין. למה לא זכיתי בלוטו? בא לך בטענה עכשיו, הנחת... כל הכבוד, אדון קולומבו, הנחת תפילין. אתה לא מדבר למה 30 שנה לא הנחת, על זה אתה לא מדבר, זה אתה לא מדבר, הנחתי תפילין, למה לא קיבלתי עכשיו משרה? למה לא קיבלו אותי פה? למה לא? למה נקבל פיצוצים? אתה רציני? התחלת להניח תפילין? ברוך השם, זכית, קבל נשיקה על הראש. אבל אתה בא בדרישות? אתה בא בדרישות על מה? כשאדם מרגיש שאני בסדר, יש כאלה בכלל שהם קצת ידעו תורה פעם, קצת, ממש, אני אומר לכם טיפה בים. טיפה בים. הוא יודע שיש דבר כזה שנקרא גמרא, יש דבר כזה שנקרא משנה, אתה שואל אותו, הוא לא יודע כלום. אומר לך, מה שאתה למדת, אני כבר שכחתי, הוא אומר לך. כזה אתה יכול להחזיר בתשובה? יכול לדבר איתו עד? אפשר לדבר עם אחד כזה? אי אפשר לדבר עם אחד כזה. זה אחד שהוא יודע הכל, אי אפשר לדבר איתו. אדם שמרגיש, אני יודע, אני מבין. תראו את גדולי ישראל. גדולי ישראל, כל הזמן בעבודה. כל הזמן בעבודה. תמיד שומעים. תמיד עוד דבר מתחזקים. תמיד, כל הזמן תראה אותם בעבודה. אין דבר כזה מושלם. מושלם זה אחרי 120 שנה. אחרי 120 שנה, במתים חופשי. אתה רוצה להיות חופשי מן המצוות? זה אחרי 120 שנה. פה, אדם לעמל יולד. כל הזמן צריך לעבוד. אבל אם אדם מרגיש בסדר, נגמר הסיפור. רשעים אפילו על פתחה של גיהנם, אינם חוזרים בתשובה. אני שמעתי חידוש נפלא. איך יכול להיות שלא חוזרים על...
אפילו על פתחה של גנם, כתוב על קורח ובניו שהם צועקים שם מן האדמה, משה אמת ותורתו אמת. אז הנה, חזרו בתשובה, אבל מה הם אומרים בסוף? ואנחנו בדעים, משה אמת ותורתו אמת ואנחנו בדעים. הנה, חזרו בתשובה. מה אתה אומר על פתחה של גנם לא חוזרים בתשובה? לא חזרו בתשובה. אתם יודעים למה לא? למה לא חזרו בתשובה? מה הכוונה? מה הוא מתכוון? מה הוא מתכוון? תדע לך, משה אמת ותורתו אמת, אבל אל תאמין לנו, אנחנו בדעים, אנחנו שקרנים. רק חייבו אותנו להגיד שמשה אמת ותורתו אמת, אבל אנחנו לא מתכוונים לזה. אנחנו לא מתכוונים, אנחנו בדעים, אנחנו שקרנים. גם שם לא חוזרים בתשובה. ולמה לא חוזרים בתשובה? אבל כבר ראית את סמי, וכבר ראית שם את כל העניינים. למה אתם לא חוזרים בתשובה כאן, גיא? תשובה פשוטה. אתם יודעים למה לא חוזרים בתשובה? על מה אני אחזור בתשובה אם אני חושב שאני בסדר? אומרים לנו חז"ל, מסכת נדרים בירושלמי על עשיו, שעתיד לבוא, שהוא עתיד לתפוס איזה ענן בגן עדן ולהגיד מכאן אני לא זז, כאן אני לא יוצא. עשיו הרשע. אנחנו חושבים שעשיו הרשע זה אחד שהיה הולך עם ארלי, דוידסון, עם קעקועים בכל הגוף, בגב. זה, אתה חושב שרשר, עניינים, זה עשיו. עשיו עתיד להגיע לגן עדן, לתפוס ענן, להגיד אני לא זז. באים תופסים אותו כמה מלאכים שם שמחראים על הכניסה ועל העניינים. הוא נשמה תורה, אתה לא יכול להיכנס פה בהתפרצויות, זה לא הולך בכוחניות. אתה תגיד את השם שלך, אנחנו נראה איפה אתה, נשבץ אותך במקום המתאים. אומר להם, אני עשיו, הבן של יצחק. אתה עשיו בן של יצחק, בוא נבדוק. בודקים, מתקתקים במחשב, וואו, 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 איזה פרוטוקול. וואו, וואו, וואו. שודד, רוצח, אנס, סדרתי. וואי, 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 תגיד את הרציני. מה, מי יכול? נשמה תורה, זה לא משבצת, זה לא משבצת. תעזוב רק שאתה ענן, תעזוב את הענן! עזב או לא עזב? אמר, אני לא עוזב. צודק, מה, למה לעזוב? אומר, פה נעים, אומר להם, פה כיף לי. פה נעים לי, אליו? אומר להם, אני לא עוזב, כאן כיף לי. צודק, לא? הם ניסו לגעת בו, לא תיגע בי. תוריד את הכנף, אומר לו. תוס. אומר לו, זך, תאמין? הוא לא נוגע. בקיצור, קלטו המלאכים שאין להם מי לדבר. למה הוא קרימינל זה סף? אין לי מי לדבר. אמרו, ככה טוב. מיד מה עשו? הלכו לבורא העולם. אמרו, ריבונו שלנו, מחילה שאנחנו מפריעים לך, אבל יש פה איזה אחד שמפריע את הכללים, ואנחנו לא יודעים מה לעשות איתו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אני ארד אליו. מגיע הקדוש ברוך הוא לעשו. אמרו לו, עשו, מה הסיפור? למה אתה עושה בלגן? חשבתי סיימנו. מה? אמר לו, ריבונו של עולם, הרי אתה יודע בדיוק, אתה בוחן ליבות וכליות, ואתה יודע בדיוק כמה כיבוד הורים היה לי. אפילו ישמעאל, רבי טרפון, שהיה שם את הידיים שלו, את הידיים שלו מתחת לכפות הרגליים של אמא שלו, כדי שהיא תוכל ללכת. פעם לא היה כזה כמו איזה גרנית פורצלן כמו כאן. פעם היה. היה הכל חצץ, היה הכל חצץ. האמא הצדיקה של רבי טרפון הייתה צריכה ללכת עכשיו מהשירותים, למיטה, לזה. רבי טרפון היה שם את הידיים שלו ונותן ללכת. תראו מה זה כיבוד הורים, מישהו ככה עשה לאבא שלו פעם? מישהו ככה עשה לאמא שלו? אמא, אני צריך את הוויזה. אבא, אני צריך את האוטו. אתה לא נותן את האוטו, אבא, אני אראה לך מה זה. מה זה אראה לך מה זה? אתה רציני? אבא זוז, אתה מפריע לי, יש משחק של ביתר. ככה מדברים לאבא? ככה מדברים לאמא? שם את הידיים שלו, רבי טרפון, יוניס, את הידיים שלו. אמא, תדרכי עליי! תדרכי עליי, אמא, תדרכי עליי! בואי, תלכי. הידיים שלי יסרטו, הידיים שלי ירד מעמדה, יכאב לי. לא נורא. העיקר, אמא, הכפות רגליים שלך לא יתלכלכו. שלא יתלכלכו לך הרגליים. ככה צריך להתנהג לאמא או לא? שזה הקצנה, זה רק הדתיים הקיצוניים ככה מתנהגים. עדי, מה אתה אומר? ככה צריך להתנהג לאמא. ככה צריך להתנהג. לפני 30-40 שנה המצב היה נראה הרבה יותר טוב. רק אנחנו הידרדרנו, היום זה כבר נראה, כבר אתה לא יודע מי האבא ומי הבן. אתה כבר לא יודע מי זה מי, אתה מבין? אתה לא יודע, אתה רואה שהאבא מבקש את הוויזה מהילד, אתה מבין? אתה כבר לא יודע מי זה מי, לצערנו, אבל ככה צריך לדעת. אמר עשיו,
לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הרי אתה יודע, גלוי וידוע לפניך, מי כיבד את אבא יותר ממני? כשאבא הייתי שומע את הפורט פיאסטה בחניה, הייתי רק שומע את הכניסה לבית, מה הייתי עושה? הייתי כבר מתלבש עם חליפת האיומים. הייתה לי חליפה, הייתה לו חליפה מיוחדת של עשיוי, היה לובש אותה, שם חוכוב אבק אדום, מרים את השיער למעלה, אצלו היה שיער בכל הגוף, גם בכתפיים היה לו שיער, אז גם פה זה יותר עבודה, זו יותר השקעה רבותיי, ואף על פי כן היה משקיע, מסתרק בכל הגוף, ולאחר מכן רק אז מקבל את פני אביו. לא, אבא שלו מגיע והוא עם בוקסר על הספה, בלי חולצה, עם כמה שערות, שעכשיו צמחו לו לאחרונה. תאמין, בן אדם, חביבי, עשיו מתלבש לכבוד אבא שלו. זה לא פחות מאירוע חגיגי לפגוש את אבא. זה לא פחות מאירוע לפגוש את אמא. ככה צריך להרגיש. אתה עכשיו נכנס לאולם אירועים, איך אתה מגיע? עם כפכפים, איך אתה מגיע? איך אתה בא, זה... ככה זה אבא וזימא, זה פני שכינה. אומר עשיו הרשע, אני חיבדתי את אבא, לא היה אחד כזה בכל הדורות כולם שכיבד את אבא שלו כמוני. וואה, יוסי, מה אומרים לבן אדם כזה? רובי, מה אומרים לבן אדם כזה? אני הייתי אומר, נכנעתי. אבל הקדוש ברוך הוא אמר לו, עשיוי, עשיוי, המתוקי. נכון, נכון, באמת, מגיע לך צל"ש על כיבוד הורים. אבל עם כל הכבוד לכיבוד הורים שלך, צריך לדעת דבר אחד, שאני, הקדוש ברוך הוא, בוחן ליבות וכליות, ואני יודע בדיוק שהייתה לך קצת תאווה להרוג את אבא שלך. קצת תאווה, סליחה, להרוג את אחיך יעקב. היה לך טיפה תאווה להרוג את אח שלך יעקב. למה? לקח לך את הקנאה, השנאה, הכבוד, התאווה. קצת. מה עשית? יקרבו ימי אבל אבי, והרגה את יעקב אחי. מה אמרת? אינשאללה שאבא שלך ימות? וכדי שלא יהיה בצער כמובן, כן? ותוכל להרוג את אחיך יעקב. אז זה כיבוד הורים זה? זה כיבוד הורים? ככה מכבדים אבא? אם אתה יודע שלאבא שלך יהיה צער אם תהרוג את אחיך, אז עזוב אותו בשקט. אל תהרוג אותו. לא. מה אתה עושה? מתפלל ב-18, שמה כולנו, יהיה רצון ריבון, שאבא שלו ימות. למה? כדי שלא יהיה בצער. צדיק גדול. צדיק יסוד עולם. מה אתם אומרים? זה מראה על צדקות? זה מראה על נוכלות? שהיה לך טיפת אהבה הייתה לך, טיפת אהבה? אבל מה אנחנו לומדים מכאן? אומרים לנו חז"ל, עתיד הקדוש ברוך הוא לקחת את עשיו ולגרור אותו לגיהנום. מה לומדים מכאן? מה נתן לעשיו את הכוח להחזיק את הענן שמשון? מה? המחשבה, אני צדיק. למה אפילו על פתחה של גנם הם לא חוזרים בתשובה? הוא רואה את הקדוש ברוך הוא, תגיד טעיתי, תוריד את הראש. מה פתאום? אני צדיק. כשאדם מרגיש אני צדיק, הוא אבוד. כשאדם מרגיש אני בסדר, הוא אבוד. תבוא, תוכיח מישהו. תגיד לו, תשמע, נראה לי שככה וככה. לא, מה אתה מדבר? תראה 7,000 תירוצים ברגע. בן אדם, אחד הדברים הכי קשים שיש לאדם זה להגיד, חטאתי. טעיתי. תגיד את זה, גמרת את הסיפור. מישהו זרק לך איזה מילה בכביש? למה נסעת? מה אתה נכנס לו לוויכוחים? טעיתי, אח שלי. צודק. גמרת הכל. נגמר השיחה. אין מה להמשיך. לא, אני הייתי בסדר, אתה לא. מה פתאום? מה תגיד, אני נורמלי, אתה לא מכיר את הבן אדם בכלל. מה, עכשיו משעמך בחיים? טעיתי, אח שלי. טעיתי. איזה קשה להגיד טעיתי. אתם יודעים מתי עוד יותר קשה להגיד טעיתי? שאתה יודע שלא טעית. וזה תמיד קורה. תמיד אתה יודע שלא טעית. הבעיה שגם זה ממולך יודע שהוא לא טעה. אתה מבין? ואז שזה קורה מול אשתך, כשהיא לא טעתה ואתה לא טעית, והייתה טעות אחת גדולה שזה הילדים, אז מה קורה? אז עכשיו כולם משלמים על הטעויות של שניכם. שאתה לא טעית והיא לא טעתה. היא טעתה. תבין, אני אומר לך, תשמע, במקרה הספציפי הזה, אם אנחנו מסתכלים עכשיו ספציפי, נקודתית על המקרה הזה, אני אומר לך, אני לא טעיתי. היא טעתה. תשאל אותה, היא גם כן תגיד לך שהיא טעתה.
זה חורבן קובי, זה חורבן מתן. למה? כשאדם עומד על שלו, לא יכול להגיד תהיתי, הוא בבעיה. הוא בבעיה. ככה שאול המלך עליו השלום איבד את המלכות שלו. ככה, לא אמר תהיתי. תריץ תירוצים. תראה, מה אתה מתרץ? תגיד תהיתי, גמרת את הסיפור. דוד המלך עשה טעות? גם כן, עוד פעם, מה זה טעות? תבינו. הטעות של דוד המלך, חז"ל אומרים לנו שכל מי שאומר שדוד המלך טעה, חטא, אינו אלא טועה. מה פירוש הדבר? כל הסיפור עם בת שבע, עם אוריה החיתי, כולם מספרים את זה, איזה סיפורים. דוד המלך, דוד המלך, הגמרא אומרת לנו, כל האומר דוד המלך חטא, אינו אלא טועה. נכון, אפשר להסביר כמו שאתה אומר, אבל צריך להבין שחז"ל אומרים לנו שאין כאן טעות, אין כאן חטא, אין כאן חטא. ודוד המלך מה אומר? חטא. אתם יודעים מה? אני אספר לכם. בגלל שהדלקת אותי. אני אספר לכם. אני אספר לכם. מה היה עם דוד המלך? דוד המלך שלח את אוריה החיתי להיות, איך זה נקרא? חלוץ. חלוץ, זה ששם את הגולים, שלא יורד. זה שנמצא למעלה. בקיצור, יוני, היית חלוץ, לא? היום אתה חלוד. היה חלוץ אגדי, יוני. רבותיי, מי שהיה חלק וחלק כדור מהרגליים, אבל ויתר על הכל בשביל התורה. השתבח שם עולד, ויתר על הכל בשביל התורה. אתה צוחק, יוסי, ברמת פינקס, מישהו יכול לקחת לו כדור? אבל מה, ויתר על הכל בשביל התורה. השתבח שם עולד. אשריך, יוני. גם אני, מה אתה? בקיצור, רבותיי, אז זה שלח אותו להיות שם החלוץ, ומה קרה לו במלחמה? נפטר מן העולם, ודוד המלך לקח את בת שבע. לקח את בת שבע. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על זה מבחינה הלכתית, לא יש כאן בעיה, נכון? הייתה כאן בעיה? לא הייתה כאן בעיה. למה? כי הוא נתן, כל מי שיוצא למלחמה בזמן דוד המלך היה נותן גט, על תנאי. שאם הוא חוזר, לא חוזר. אז היא הייתה מגורשת, ואז ממילא דוד המלך לקח אותה לאישה, והכל בסדר. רק מה תגידו? זה לא יפה. זה לא מוסרי, נכון? זה לא מוסרי. מה, תגיד לי, אתה רציני? אתה ראית איזה אישה עכשיו, שלחת את בעלה למלחמה. נכון, דוד המלך דן אותו כאחד שמורד במלכות, ולכן היה חייב מיתה, אבל עדיין, איך זה נראה? איך זה נראה? מוסרי? נכון, אני איתך, אני זורם איתך. אתה רואה שמה, שיש כאן משהו לא מוסרי. יפה מאוד, עד כאן יפה מאוד. אבל בוא נתקדם הלאה. נתן הנביא מגיע לדוד המלך, וקשה מאוד, מאוד מאוד להוכיח בן אדם בדוח, בפנים. מאוד מאוד קשה לבוא לבן אדם, כדי שהוא יודע, אתה צריך להיות חכם, לדעת איך להוכיח אותו. והרבה פעמים גם, אם אתה יודע שדבריך לא יהיו נשמעים, צריך לדעת מתי להוכיח ואיך להוכיח, ולא תמיד להוכיח גם. לפעמים גם עדיף לשתוק. כמה זמן? עד 120. אם אתה יודע שאתה לא תועיל בדיבור שלך, חבל על המילים. חבל על המילים. לא, שידעת האמת. מי אתה? מי אתה? שידעת האמת, אני אעמיד אותו על טעותו. אתה נהיית לי עכשיו פתאום איזה פרופסור... שם התורה, תשאיר לקדוש ברוך הוא, הוא יעמיד כל אחד על טעותו, אתה יודע אם תועיל דבר, אם לא תועיל תשתוק. על כל פנים בא אליו נתן הנביא והיה חכם גדול, והגיע לדוד המלך ואומר לו, דוד, יש כאן בעיה, אני חייב את המלך. מה קרה? דבר איתי, נתן, אני איתך. אמר לו, תראה, יש כאן איזה אחד, עשיר גדול, יש לו מלא מלא כבשים, מלא מלא כבשים, ויש לו שכן, אני מרוד. והעני הזה, מה יש לו? כבשה אחת. כבשת הרש, כבשה אחת יש לו יוני, וזה היה כל החיים שלו, הכבשה הזאת. כל החיים שלו, של העני הזה, זה הכבשה הזאת. ממנו הוא מתפרנס, ממנה הוא חי, הכל כמו בת. הייתה לו הכבשה הזאת. ומה קרה? יום אחד הגיע איזה אורח לעשיר, דפק אצלו בדלת, אמר לו, נשמה, אני רעב, אני שמעתי שאתה עשיר גדול, ואני רוצה לאכול משהו, אכפת לך לכבד אותי, ו... אמר לו, העשיר, בטח, אבל אני אשחט לך כבשה, מה זו כבשה? משהו. יש לי פה אצל השכן, חכה רגע. הלך הביא מהשכן כבשה של העני. יש לך מלא כבשים, למה אתה לוקח לו את הכבשה? שחט אותה ונתן לאורח לאכול.
שואל נתן הנביא את דוד המלך, מה דינו של אותו עשיר? אומר לו דוד המלך, בן מוות הוא אותו האיש, ואת הכבשה ישלם ארבעתיים. אומר לו נתן הנביא, אתה הוא האיש. דוד המלך, מה אומר? חטאתי לשם. מיד במקום. מה אומר לו נתן הנביא? וגם השם העביר חטאתך. שמעתם מה זה? גם השם העביר חטאתך. גם השם העביר. דרך אגב, מה זה אומר לו חטאתי? אמר לו חטאתי. אומר הגאון מבינה, איפה רביתי, פשעתי? אנחנו יודעים שבסדר של הוידוי יש חטאתי, עביתי, בסדר. למה? למה הוא לא אומר הכל? אלא אומר הגאון מבינה, שמה שנתן הנביא עצר אותו, וגם השם העביר חטאתך, לא צריך להמשיך נשמה תורה. למה? כי החטאתי של דוד המלך כל כך חזק היה, הרי אנחנו אומרים חטאתי, עביתי, פשעתי, כי אולי מתי שהוא שבר לנו הלב. אולי מתי שהוא שבר לנו הלב, אשמנו, בגדנו, ואנחנו שרים. איך אני גונב להו את ה... אתה מבין? כאילו, אתה תוך כדי, כאילו. אתה מבין? איך אני עובד על ההו, איך אני... תוך כדי. אתה מבין? אולי נשבר לנו הלב, אז אנחנו אומרים הרבה דיבורים. אבל דוד המלך אליו רק אמר, חטאתי, בום. כל כך הגיע לשברון לב, שאומר לו נתן אבי, לא צריך. חלס. לא צריך. אתם יודעים מי אומר את זה? דוד המלך אומר את זה בתהילים. חטאתי עודי אחר, אני הודעתי לך על חטאתי, ואבוני לא חיסיתי. רציתי להגיד גם עביתי. ואבוני לא חיסיתי. מה? אמרתי, הודיה לפשעי לאדוני. רציתי גם מה להגיד, פשעתי. אבל מה אני אעשה שנשאת חטאת אבוני סלע? מה אני יכול לעשות חטאתי סלע? מה אני יכול לעשות אתה נשאת את חטאתי? אתה אמרת לי מספיק. אם לא היית אומר לי מספיק, אני ממשיך את כל הבידוי של יום כיפור, אני ממשיך. אתה הפסקת אותי. אבל רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה פשוטה. מי היה העשיר במשל של נתן הנביא? דוד. דרך אגב, באמת דוד המלך, באמת דוד המלך שילם ארבעתיים, ארבעה בנים. רש"י במקום כותב שהבן של בת שבע שהייתה מעוברת נפל, היה לו את המעשים אבשלום ותמר. וסליחה, היה את אבשלום שנהרג, שרדף אחריו וגם נהרג, והיה את אמנון ותמר. אלו ארבע בנים שרש"י כותב במקום. ארבע בנים שילם. ארבע בנים. למה? הוציא מהפה שלו, וזה מה שלעתיד לבוא, כל אדם ואדם ידון את עצמו. לכן כדאי ושווה כל אחד להתרגל לדון לכף זכות החבר שלו. כדאי ושווה לדון. למה? כי תגיע לעולם האמת, תגיד מה אתה אומר עליו? מה זה? רשע מרושע. עכשיו זה אתה. זה יורד ולא עולה. וואי, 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 וואי. תיזהר. אבל אם אתה רגיל כל הזמן לפרגן, ואתה רגיל כל הזמן לדון לכף זכות, מה יעשה מסכן? תינוק שנשבע. איפה גדל? בדיזינגוף. איפה גדל? איפה? בשיינקין. תגיד, אתה רוצה משם? מה אתה מצפה? מה אתה מצפה? זה שהוא לא מתכחש יהודי, זה כבר מעלה. וואו, תראה איזה כף זכות. תראה איזה כף... זה שהוא לא מתכחש יהודי, זה כבר מעלה. פתאום אדם כזה שאתה רגיל ככה לדבר כף זכות, יראו לך את העבירות שלך, אתה תדון לכף זכות. אתה הוא האיש, יגידו לך. צריך להתרגל. מי זה המלך העולה? כיוונת למה שאני רוצה לשאול, אני גם לא יודע. רבותיי, מי זה העשיר? דוד המלך. מי זאת הכבשה? בת שבע. מי זה העני? אוריה חיתי. אבל מי זה האורח? זה ה... איי איי איי, תקשיבו טוב. תקשיבו טוב, רבותיי, מי זה האורח? אתם יודעים מי זה האורח? זה עם ישראל. מה קשור עם ישראל? מה קשור? אתם יודעים מה היה כאן? דוד המלך לא עניין אותו הכבוד של עצמו. הוא ידע שהוא הולך לאכול אותו, הוא ידע שהוא הולך לדבר עליו בתיכונים, הוא ידע שהוא הולך לדבר עליו בחטיבות, הוא ידע שהלך לכרוע עליו לנצח נצחים, אבל זה לא עניין אותו. למה? לא בגלל שעכשיו יש לו תאווה של, כמו שאנחנו חושבים, אישה, בת שבע, זה מה שעניין אותו? לא, דוד המלך ראה ברוח קודשו שעתיד, עתיד לבנות את בית המקדש. מי עתיד? הרי נתן הנביא אמר לו,
אתה לא יכול לבנות את בית המקדש. מי יבנה? שלמה בנך, אתה ידיך מגואלות בדם, מלחמות. אתה לא יכול לבנות את בית המקדש. מי יבנה אותו? רק הבן שלך, שלמה. מאיפה עתיד שלמה להיוולד? מבת שבע. אמר דוד המלך, אני יודע שאני אתחתן עם בת שבע בדרך לא דרך, ויבזו אותי לנצח נצחים. אבל זה לא מעניין אותי. למה? כי הכבשה שאני שוחט היא לא בשבילי. היא בשביל עם ישראל. אני מסתכל על טובת עם ישראל. זה אמיתי. זה באמת טובת עם ישראל. זה מנהיג אמיתי. טובת עם ישראל. היה מוכן לאבד שימשון את הכבוד של עצמו, שלחלכו עליו כל הזמן, כל הימים. אבל מה? אבל העיקר שלעם ישראל יהיה טוב. ומאיפה אני יודע את זה? יש גמרא מפורשת במסכת מכות, שהגמרא אומרת שדוד המלך היו שני חברים יושבים מתחת לחלון של דוד המלך ומדברים ביניהם. ואומרים, תגיד, דוד המלך כבר מת או עדיין לא? אז אומר לשם, תגיד, הנורמלי, אנחנו פה ליד הבית של המלך, שלא ישמעו אותך, יורידו אותנו. אומר לו, לא, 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 מה יורידו אותנו? אני רוצה שדוד ימות. אומר לו, למה אתה מדבר ככה? שלא יגידו, זה הסתה. אמר לו, לא, אני אגיד לך למה. אני רוצה שדוד ימות, כי נתן הנביא הבטיח שמי יבנה את בית המקדש? הבן שלו שלמה. ועכשיו, כל עוד שדוד חי, הבן שלו שלמה לא יהיה מלך. נכון? כן, מלכות נוגעת בחברתה אפילו כמלוא נימה. מיד, איך שהוא יוצא, הוא נכנס. אז ממילא, כשדוד ימות, יש לו מהמלך. כשיש לו מהמלך, יהיה בית מקדש. אני רוצה בית מקדש. שמעתם? ככה אומר אותו חבר אחד לחבר שלו. דוד המלך שומע את זה, מה אומר? את האמת, אם אנחנו היינו שומעים דבר כזה, שמישהו מדבר עלינו, מה היינו עושים? יורדים ממונצ'קו, ישר, בלי הרבה דיבורים, נכון? נותנים לו איזה לואו קיק, איזה משהו, להוריד את הבן אדם, קודם כל, אחר כך שואלים מה היה. אבל קודם כל, גוברי את הסיפור. מה עושה דוד המלך? דוד המלך היה לו פנקס. הוא מוציא את הפנקס באותו רגע, מוציא את העת. את העת שלו, וכותב. שירה מעלות לדוד, שמחתי באומרים לי בית השם נלך. גם אם זה בא על חשבון החיים שלי, דוד המלך אומר, גם אם זה בא על חשבון החיים שלי, אם דוד המלך מפריע במשחק, שלא יהיה דוד. אתם שומעים מה זה? שלא יהיה דוד. לא מעניין אותי דוד המלך. מעניין אותי רק דבר אחד. שעם ישראל יהיו מבסוטים, שעם ישראל יהיה טוב. אם דוד המלך מפריע פה של עם ישראל יהיה טוב, שיהיה בית מקדש, שלא יהיה דוד. גם אני שמח בזה שעם ישראל רוצים בית מקדש. וגם אני מתפלל שלא יהיה דוד. כי אם זה מפריע לבית מקדש, שלא יהיה דוד. שמחתי ואומרים לי בית השם נלך. אם היום בשלטון, כל אחד היה אומר ככה, שמחתי ואומרים לי בנט ילך. שמחתי ואומרים לי.